שימו לב ללמו הדור שלנו. לפי דווקא מאחורי הספה שלא יראו. תודה רבה. שוב. לא, למה הדור? קדימה, למה? עוד פעם. לא לעמוד דור, מה? מה הוא עושה? אני יודעת שהוא קורא את זה, אני יודעת שהוא מחפש. כן, איך אתם מעולם? כמו שהוא נוטש פה, את נוטשת שם. לא? חברים נטושים. תסלם. זה לא נדע לתמוך להגיד אותך. כמובן. אנשים לא יאמינו לי. שלא יראו לי. בחודשיים הקרובים צריך לא לראות. לא, לעמוד דור, מה? שבועיים מסגורת של שלוש דקות. כן, כן. עד פעם עכשיו מהחוק. יאללה, לעבוד לו. זריז. נו, שלוש, שתיים. שוב, יפיל. לא, לעבוד לו. שוב, לא מפיל. נו, מה? מה? תודה.